תחרות ראשונה. מושקטל. בבקשה. דווי. הנה, מציע. דווי. בתחת שלי. לא, דווי. אתה, אבל עם פרשנות, אחי. אל תדאג, לאט לאט. זהו, מצלם? זה מצלם, לא, תסתכל. אל תדאג, רואים. יאללה חברים, ירוץ. יאללה חבר'ה, יום קצר היום, שבת נכנסת, חבר'ה. נגמר, אף אחד לא יתעלה. יאללה. חבר'ה, שבת בפתח. נגמר בי. הלאה. רגע. הלאה, אביב, תודה שהוא בא. שלישי, ערן. ערן כבה. ערן, תעלה עם ה-GPS, תעלה. הייתי מצלם ערן. עם הטלפון שאתה יודע לקבל תמונה. ערן, יאללה, תעלה, ערן. איפה המצלמה? לא, תיכנס מאחורי הווילון. איפה המצלמה? האלוף שבא... רגע, ערן, תחייך. יופי, ערן, תעלה. גם עכשיו. יאללה, תעלה, ערן, תעלה. לדש. תעלה, נראה אותך. סתכל למצלמה, ערן. זהו. מקום שני, המצחיקה, או איפה הוא? אשר. מי זה? מי זה? אשר. אשר. יאללה. אשר, איפה אתה? פה על הפאדיום, פה בראשון. אמר שאתה מסתיר שלושה נתיבים. כן. כן, כל פעם שמים אותו באמצע. פוטושופ אחר חבר'ה, כך צריך להוציא להבין. הנחיה שמרשלים גדולים לא יכולים להיות בנקודות מסוימות. כן. הוא מסתיר 3 נתיבים. תודה, חבר'ה, תודה שבאתם, שילמתם 60 שקל, עכשיו רדו. תודה. יש לכם אפילו... היה כיף, יאללה, תודה שבאתם. טוב, גמר ריימן. חבר'ה, המדליה עלתה 5 שקלים, זה מנחם אותם. מקצים היו יפים, היו טובים. תכף אנחנו נראה גודל הגביע בהתאם למיקום של אריה. כן. במקום השלישי הגיע יואב. יואב! תעלה, האיש עם השמשייה. תעלה. יואב, היה לנו תיקו עם הנמיות השנייה, יואב. יואב, תודה שבאת. המקצה האחרון, הוא היה יותר מהר. קח אותו הביתה. לא, זה גם למרוץ הבא, למה? לא, תוריד את השקית. קחו את זה הביתה. לא לזרוק את הזבל ברשפון. איזה מועדון זבל. איזה מועדון. איפה הוא נעמד לי? מקום שני, יוסי. המשחי זה לאומי. יוסי MIP, חבר'ה. יוסי עם הציריות. יאללה, תעלה יוס. MIP זה המשחי. MIP זה הציריות. יאללה. במקום ראשון, אחרי שהוא גמר רינקביץ' עכשיו ייראה שני שם. הגיע גיא. יאללה, בטח. כבוד עליות לאשכנזים. וירידות, אבל הוא הביא אותה אחד. בטח. עם בואוטייז אחוריים שחוקים, תשימו לב. מהבר מצווה שלו, למה אתה מגלה אבל? שאר המיקומים יש? שביעי, שישי, יהיו חמישי. באינטרנט. זה לא מעניין. חבר'ה, תודה שבאתם. חבר'ה, תודה שבאתם, מאוד. קחו את הפודיום איתכם. יאללה, חם לנו, קחו את הפודיום ותנו ללכת.